אצלכם בבית מגיב לאותה תגובה? כל פעם אתם ניגשים אליו אותו דבר? מנסים דרכים שונות? כל פעם, זה בפעם הראשונה, הוא עדיין אותו סיפור תקוע לו. אותה תגובה מנהלת אותו, כל פעם זה בסיטואציה אחרת, נכון? זה אומר בזמן שונה, בחלל, במרחב אחר. כל פעם אתם פוגשים את זה וניגשים לזה, אם אתם קשובים, אתם ניגשים לזה בדרך שונה. אותו דבר עם המחשבות בתוככם. אין ברירה, אין צורה אחרת, מה לעשות? לכן, חקירה לתוך עצמך לא מלמדים טכנית לעולם. You have to find a way. כל אחד יש לו למצוא בתוכו את הדרך, כי המחשבה מופיעה בתוך מישהו. ועכשיו יש לה תודה ללמוד לעבוד עם זה. אז שואלה התנגדות. אני רואה, אמרת על ילדים, אני אומרת, אותו משפט לבן שלי אומרת, תמיד עונה לי ככה. אוקיי. אני כבר יודע אומרת. רק מה השאלה? תני לי משהו, תני לי. התנגדות בתוכי, להעמיק בתהליך, להמשיך בתהליך, האם אני עושה זה כדי למנע מהתחושות הגופניות הרגשיות שלא נעימות לי, שקורמות לי לסבל, רק כדי להגיע למצב של טוב, עכשיו נעים לי וזהו. תכף אני אפשר להמשיך בחיים הלאה ו... אני מציע לאנשים, כשהם לא בהירים, אני אומר להם, תפסיקו. תפסיקו את התהליך. תפנו את המבט. בואו נראה כמה זמן בתוככם אתם יכולים. תראו מה קורה לכם בחייכם. תפנו את המבט, תעצור, תעזבו, אל תעשו. אם אתם עושים את זה כי אתם חייבים, או כי יש לכם רעיון שאתם חייבים לעצמכם, או כי יש בתוככם באמת איזה כמיהה. או שזה מעורבב כבר, כבר זה לא ברור אם זה כמיהה. הרי זה כמיהה, אז אני אומר לאנשים, אנשים לפעמים היו באים ואומרים לי, אני לא יודע אם זה משגע אותי התהליך, די כבר נמאסתי, אני אומר להם, תפסיקו. פוס, תגידו, תפסיקו. בוא נראה אם אתם יכולים. אולי אתם יכולים. יכולים מה? להפסיק. כשמתחילים פריך. לא יודע. אין דרך חזרה. רק מה אני אומר, אתם יכולים להפסיק את המחשבות? ואתם יכולים להפסיק את ההזדהות עם המחשבות שלכם? אפשר להפסיק את ההזדהות עם המחשבות. אתם יכולים? את יכולה? אפשרים. את עושה את זה? זה נראה כאילו אני עושה. איך, מה התוצאה שאת לא מזדהה עם מחשבה? מה התוצאה? כן, זה קורה כתוצאה מתהליך שאת לא מזדהה עם המחשבה. או שאני מסיטה את המחשבות, כאילו עסוקה בדברים. עדיין את מזוהה עם המחשבה. היא פשוט לא, היא נחה, היא מחכה. איזה מחכה? אוקיי, זה לא שאת לא מזדהה. כשאת חוקרת את המחשבה, ויש ראייה פנימית בתוכך שהיא לא אמיתית, באותו רגע את לא מזדהה איתה. זה אומר הסיבה להיעדר הזדהות, זה הבדלה, זה חקירה. אוקיי, כאילו שוב היא... הרבה פעמים יש הבדלה, אחר כך היא שוב... כי עדיין היא יש... תרגל, כאילו. היא טעונה. היא טעונה, אז היא... היא פרקה גם. כן. לא סיימה את המעגל. כן, היא עדיין טעונה, אז היא רוצה להשתחרר, אז היא תעלה עוד פעם, בשביל להיבחן. או היא תעלה ואני אזין אותה. אני אלבה אותה עוד, ואז יהיה לי, אוקיי, חרטתי את החריטה, אז יהיה לי, זה קצת יותר עבודה, להתיר את החריטה הזאת. ואז התודעה יהיה לה בהירות, רגע, מה אני באמת רוצה? היא רוצה לחזור הביתה. לנוע, בתוך מי שם. זה גם תוקחנו את היותר, שלמשל ראיתי היום שהגעתי לאיזושהי נקודת שקט, ואז האגו אמר, אה יופי, יש לי את זה, עכשיו נצא החוצה. ואוקיי, מה, לאן? וראיתי את התנועה הזאת.
ועשיתי משהו כדי להחזיר את זה לשקט. יופי. אבל זה פשוט מדהים, כאילו, יש לי את זה. אז בוא נצא החוצה. כי מה האגו אומר? זה האובייקט, השגתי. ואללה, מה הבא? השגתי? כן, עכשיו נקסט. אז בוא נראה, יש פה סיפור על השגתי, דומה. ואז בעצם מה שעולה לי גם ממה שענבר שכתבה, זה שכדי ליישם את המחויבות, אני צריכה למצוא בתוכי את הסיבה מספיק טובה להמשיך להיות dedicated לעניין הזה. ומה היא? מה שאני מבינה היום זה שהמושקעות בכל האובייקטים של העולם לא תוביל לשום מקום. היא כן תוביל. לסבל שלא נגמר לעולם. כשאני אבין שאין דרך אחרת, אין ברירה. זה אומר, איך אפשר להגיד? אכלנו אותה. אכלנו אותה, אין ברירה. אין דרך אחרת, וואו. אין דרך אחרת. זה אומר, יש לי ליצוד עכשיו את הדרך אחת ויחידה, שהיא תשאיר אותי, את עצמי, כנצחיות מודעת. אין דרך אחרת. כל השאר, סבל, שיכול מיליוני גלגולים. אז שאלו, היה את רוברט אדמס, בשביל מה להתעורר? זה אומר, תגלגל לסלב אחר, ואחרי זה יחתכו לך את האצבעות, אינקוויזיציה, יענו אותך עוד קצת. תסבול, תהיה קצת בעבדות, עד שזה יתעורר בתוכך שתגיד, זהו, לא רוצה להמשיך להתגלגל. כל, זה מסבל לסבל לסבל לסבל, הרי זה אותו דבר. הרי זה אותם התניות בתוך כולם, אותם התניות, אותו כאב, אותו סבל, אותם כעסים, זעם, שנאה, עצב. הכל, רק סבל. אז אם אתה מבין, העולם לא מספק את מה שדמיינתי שהוא יספק. איזה נחס. אז אם אני מבין שהוא לא מספק. היום מישהו שיתף, הוא הכיר איזה מישהו, הוא אומר, אין לי פרפרים, יש רק ברחשים. ואין לו פרפרים. אז בעל אמרה, איזה מזל, אתה מבין, אין שם כלום. אין, לא תמצא את הפרפרים שאתה מדמיין. אין, לא תמצא את זה שם. זה בתוך אחד. כן, שב קצת שעה שאתה מבין, איך הוא עושה פרפרים. רגע, אני רוצה להבין אותך, לאן החקירה? אם זה לגבי המחשבות, זה אני עושה עכשיו המון. חקירה על המחשבות. כן. יש לזה גם תוצאה מיידית. נכון. ממש. אבל אתם דיברתם עד עוד סוגי חקירה כאן. או שאני לא הבנתי. לא. את דיברה על החקירה של המחשבות? את יכולה רק לחקור את המחשבות, והחקירה בעצם מובילה לתוך עצמך. ברגע שאת חשה את עצמך, אין תנועה מנטלית, אז אין תנועה מנטלית, נכון? אז אין חקירה מנטלית. חקירה לא מובילה אותי לחושת, אני לא יודעת, היא עושה לי הבדלות, היא עושה לי לראות שאני מחפשת בחוץ וזה בתוכי. בסדר, בהתחלה. יש לה לנקות את המקומות האלה, נכון? זה כמו שכבות. את לא יכולה, אוקיי, מה אני עושה? אני, יש בצד. הלב, הוא הלב נמצא, יש לי לקלף את השכבות וזה מתחיל מבחוץ פנימה. תראו, אפילו קייטי. היא מתחילה קודם, judge your neighbor, okay. Ask four questions, turn it around. היא אומרת, היא הולכת לפי הסדר שהוא ההרגל. מי ההוא אליי, ובעצם אני רואה שזה הכל אין אחר בכלל. אני מדמיין תמונה מנטלית של האחר, ואני אומר יש אחר. זה יותר קל לראות את האחר. זה רק הרגל. ברור, אבל בגלל זה היא מתחילה משם, כי זה יותר קל לנו. אבל אחר כך שצריכים להפוך את זה, או, שם אתה נעצר. מה, כל זה אני? אולי בהתחלה. כן. אחרי זה כשאתה רוצה לראות את האמת, אתה מבין שמזל שזה הכל אני. למה? כי אז שום דבר לא מחוצה לי משפיע עליי.
בחצי חופש. ואני יכול לשנות את עצמי. אני יכול בעצם לראות שמי שאני חושב שאני זה לא אני. שם זה השינוי הכי מהותי. אז אין לי מה לשנות את מי שחשבתי שאני. כי כל עוד אני בתהליך של שינוי, מה שקורה, המחשבה משתנה. אז אני משתנה, משתנה, משתנה. רק מי שאני לא משתנה. אולי נתמקד בזה קצת, בזה, ואז נתיר את השינוי. זה בהירות, אחרת זה self-improvement. אני ב... איך זה נקרא בעברית? self-improvement? שיפור, השתפרות. בארצות הברית הם חזקים בזה. גם פה בארץ הם די משתפרים, זה כל הקואוצ'ינג נהפך להיות. זה הרי... בארצות הברית זה התחיל אנטוני רובינס, וכל הסלף-אימפרובמנט זה ביג. זה רע? לא, לא. רק אנחנו לא מדברים על... אתה לא יכול לשפר את תחושת הקיימות של עצמך. היא מושלמת כבר. זה ככה זה. אז תתיר את מה שאתה לא, מי שאתה נשאר. סלף-אימפרובמנט, אתה מנסה לשפר את התמונה המנטלית של עצמך. אתה מחזק את הזהות השבויה. היא תהליך של התעוררות בעצמו, כי אני מתחיל להיות לשים לב ולהיות מודע, כן. אבל זה לא התהליך פה. זה פה, אנחנו לא מתעסקים עם זה. כי אין שחרור ככה, זה הכל. רק זה לא אומר שזה לא תהליך חיובי למישהו שעובר את התהליך הזה. הוא לפעמים יכול לעשות זה גם במקביל. כן, הוא במקביל, כי הוא עדיין רוצה לשפר את החלום, שיהיה לו חלום יותר טוב ושיצליח יותר בחלום, ואיזה חלק בתוכו מתחיל לעשות בחינה. רק באיזה שלב הוא יצטרך להבין שכל עוד יישאר בחלום. אז יהיה לו חלום פעם טוב, פעם רע. פעם נורא. איך בעצם אתה אומר במקביל? פעם נורא. איך בעצם אתה אומר במקביל? כי זה הרבה... במקביל זה אומר, חלק מהזמן את מקדישה לחלום, וחלק מהזמן את מרגישה... אבל זה נורא מתנגש. נכון. זה כל הזמן מתנגש. נכון. מה שיהיה יותר חזק ינצח. איך ביערות וינדהיה, זה היה הסיפור על האגו, כן? היה פיל חזק שהיה מצויד בשיניים חזקות ועצומות. אולם רוחבו של הפיל קלה אותו בכלוב. משום כך, ומחמת שימוש חוזר ונשנה של הרוכב בכלי נשק, כלי נשק כדורבן, היה הפיל נתון בכאב גדול. כאשר נעדר הרוכב מן המקום, התאמץ הפיל להוציא עצמו לחופשי מן הכלוב. המאמץ נמשך 3 ימים תמימים. לבסוף פרץ הפיל את הכלוב. בדיוק אז גילה הרוכב את מעלליו של הפיל, בעוד הפיל מפלס את דרכו אל החופש, טיפס הרוכב על עץ שממנו התכוון להשליך עצמו על גב הפיל ולהכניעו שוב. אולם הוא החטיא את ראש הפיל, נפל ונחת אשר לפניו. הפיל ראה את אויבו הרוכב, שרוע לפניו. אולם הוא נמלא רחמים ולכן לא הרה לו. חמלה כזאת ניתן לראות אפילו אצל חיות. הפיל הלך לדרכו. הרוכב יצא בפציעות לא קשות. גופם של עושי המעשים הרעים אינו נשבר על נקלה. מעשיהם הרעים מחסנים כנראה את גופם. אולם הרוכב התעצב על אובדן הפיל. הוא המשיך לחפש אחריו ביער. לאחר זמן ממושך ראה את הפיל עומד בתוך יער אבות. הוא כינס מאלפי פילים אחרים שהוא חפץ ללכוד מחדש את הפיל, ובעזרתם חפר בור ענק וכיסה אותו בעלים. תוך ימים ספורים נפל הפיל האדיר אל הבור. כך לכוד מחדש וכבול על ידי הרוכב האכזר, הפיל עודנו עומד שם. הפיל נרתע מהמתת אויבו, למרות שעלה נפל הישר לרגליו, ולכן היה עליו לעבור סבל מחודש. מי שבשל, אוקיי, בוא נעצור פה. בעצם הרוכב הזה, זה האגו. כן? זה האגו. והפיל
זה בעצם, אפשר להגיד, זה או אנלוגיה למי שאני, כן? כי הוא בעצם מי שאני נופל קורבן לאיזה תעתוע, וככה הוא מוסתר. רק מי שאני לעולם לא מושפע, נכון? אז זה לא יכול להיות כמו הפיל. רק אז אנחנו יכולים להגיד שזה חלק יותר גבוה בתודעה. כן? שהוא בעצם בא ומחזיר את האגו חזרה, או ממוסס את האגו על ידי חקירה. הוא בעצם מחזיר את התודעה, את האגו, מוציא אותו מהבלבול, ובעצם ההזדהות השגויה מתמוססת. אם היא לא התמוססה, האגו חוזר, הרוכב חוזר, לוקח בעלות, והוא בעצם משתלט מחדש. זה ממשיך הסבל. כן. תכף נראה מה הוא, איך הוא מצביע, איך זה ממשיך. כן? אז אנחנו יכולים לראות את האנלוגיה. אתם רואים את האנלוגיה של הסיפור? אז גם אם מישהו עושה עבודה והתודעה לא התמוססה באופן מלא, אין, לא נגמרה העבודה, האגו יצא חזרה, ייראה אמיתי, למרות שהוא לא קיים, וכל הסבל ימשיך, הוא יתחיל מחדש. זה אומר הוא ימשיך כי בעצם ההתניות מהעבר לא התמוססו לגמרי. אז זה אפילו לא יתחיל מחדש, זה ימשיך. יש כאילו גלים כאלה, התחושה היא שיש גלים. נכון, כי הגלים בעצם זה מחזוריות של התודעה. נכון, היא במחזוריות. זה אומר, יום אחד אתה יכול להיות מאוד אינטנסיבי, יום אחר אתה בכלל תהיה בשכחה, לא תשים לב. רגע אחד אתה תעשה עבודה יותר אינטנסיבית, ואז המחשב תגיד, הנה עכשיו ככה כל הזמן, ורגע אחרי היא שכחה בכלל. וזה כאילו גם לא בשליטה שלך. נכון, זה רק לראות את כל השינויים, ומה שנדרש זה חקירה רציפה. אז בואו נראה על מה הוא מדבר. ושיסטה המשיך, הוא מספר, הוא משתף את הידע עם רמה. אומר לו, או רמה, בלב טהור, בהקלה קולטת וללא מעטה הספק וחוסר המנוחה, האזן להסבר אודות טבע השחרור והאמצעים להשגתו. כן, אז הוא כבר אומר, בלב טהור, יש משהו נקי, כן, בתוך כל אחד. בהכרה קולטת. קולטת זה אומר היא לא מתנגדת. היא סופגת. נכון? אם אני מתנגד, או אם אני מתווכח, אם אני רוצה להוכיח. לא קולט. חוסם. וגם אפילו אם אתם, אם יש אדם שהוא ער, אם אתם חוסמים, הנוכחות לא עוברת, היא לא נכנסת ישירות. למה? כי זה כמו לשים וילון, ואיך שאור עובד, אור, וילון יכול לחסום אור, למרות שהאור לא מושפע מהוילון. אז זה אומר, כשלמישהו יש חסימה, אם הוא צריך לבדוק האם אני מושקע בחסימה או לא. אם מישהו מתווכח, בין אם זה עם עצמו, או בין אם האחר, ובין עם המציאות, הוא צריך לבדוק האם אני רוצה לדעת האמת או רוצה להיות צודק. האם אני רוצה לחוות שלווה או אם אני רוצה לחוות חוסר מנוחה וסבל, הזדהות, תגובתיות. כאדם יש לו להתחיל לבחון את השאלות. ואם הוא, יש לו עוד רצונות, תלכו עם הרצונות. הרצונות הן במלא התניות. גם בתוכי אני מזהה רצונות עולים. אני בודק, שואל, מה אני באמת רוצה? מה אני באמת רוצה? הרי אני רוצה את עצמי, לא? כן, אני שואל את זה כאילו יש אני. גם בתוכי יש את הראייה, אין אני. יש רצון שעולה, והוא נתמך על ידי איזה דמיון חלום. יש לבדוק את זה.
רק אפילו אם מישהו ילך עם כל הרצונות שיש לו, מה הוא באמת רוצה, עד סוף הרצון, הוא יגיע לאותו מקום. לאותו מקום, לאותו דבר. כולם רוצים את אותו דבר. להיות מאושרים תמיד, לחבוט שלווה אינסופית, להשתחרר מהסבל. אז עצם זה שאני מזהה שאני, שיש משהו שמתנגד בתוכי, עכשיו זה הכל תלוי, מה יהיה יותר חזק? הכל שמתנגד, או שאני, אוקיי, מי רואה את הכל הזה? האם הכל הזה הוא אמיתי? האם בכלל זה אני? האם לפני ההתנגדות לא הייתי? האם לא הייתי קיים לפני שההתנגדות הופיעה? אם הייתי קיים לפני ההתנגדות, אז כשההתנגדות הופיעה, זה לא אני. הקיימות בתוכי היא לפני. וכשהיא נעלמת, אני נשאר. אז אם זה לא אני, האם אני הולך להזין משהו שהוא לא ממשיך? חוץ מזה, כל התנגדות זה בגלל שאני מדמיין משהו, לא? אין התנגדות שאני לא מדמיין. אז אני רוצה לראות אם הדמיון הזה הוא אמיתי. מי יראה את זה? אם משהו בתוכי, איזה ראייה בפנים לא תראה את זה. מי? הסבתא שלי תראה את הדמיון בתוכי. לא. הילדים, אף אחד לא יעשה את זה, לא יראה את זה בשבילי. ואנחנו מדברים על ראייה פנימית. ראייה חיצונית, אני אוכל לעזר באנשים, גם עם הגוף הזה, עם העיניים עיוורות, אני אולי אשתמש בכלב, יהיה מישהו לידים אם זה מה שנדרש. או לא, זה לא כל כך משנה. אז בחיצוני אני יכול לעזר בדברים. פנימי, אף אחד לא יראה בשבילי. אין מצב, תשכחו מזה. ואני אומר, איזה מזל. כי זה משאיר אותי עם עצמי. זה ביני לבין עצמי, וזה רק האחריות שלי. לא תלוי באף אחד, חופשי. לא מעניין, כולם רוצים להיות חופשי. הנה, כבר חופשי, לא תלוי באף אחד. הכל תלוי בי. כמה אני משקיע את התשומת לב בתוכי. כמה אני רוצה לראות מה קורה בתוכי. כמה אני רוצה ללמוד את עצמי. כמה אני רוצה לפגוש כל מחשבה שעולה. וגם תחושה ורגש זה גם מחשבה. נכון? זה ברור לנו? כן. הרגש מתבטא כתוצאה מהזדהות עם מחשבה. עכשיו יש קטלוג מנטלי על המחשבה. והקטלוג הזה על התחושה. והקטלוג הזה הוא עוד פעם מחשבה ואני מגיב בתגובה לקטלוג.